ליוסי אורשטיק, גם אני כמו חיים גר ביישוב מ-2013. עזבתי לפרק זמן קצר, אבל מאז באורך אני פה. אני במקצוע שלי מתכנן פיננסי, אני גם סוכן ביטוח וגם מורשה בכל עולמות הפנסיה, בעל רישיון ניהול השקעות, ועשיתי הרבה דברים בחיים. יש לי משרד לתכנון פיננסי לא רחוק מפה ברחובות, ואני חלק מקבוצה שנקראת הסי גרופ, שהיא קבוצה די גדולה בישראל, שמתעסקת בעולמות התכנון הפיננסי. רותם, תעבירו. אוקיי, אז מה עשיתי לכם פה במצגת הקצרה שאני אעביר? בעצם אני הסתכלתי קצת בשיח שהיה בקבוצה בחודשים האחרונים, בשנה האחרונה, ועל כל השאלות הכלכליות שעלו, שהרבה מהם זה דברים שאני מתעסק ביום יום מול הלקוחות שלי, והחלטתי להתמקד ממש בכמה נקודות עיקריות, כדי לתת לכם טיפים שאני בטוח שאם אפילו טיפ אחד תיקחו מהמצגת הזאת, הרווחתם לא מעט כסף עד סוף החיים שלכם. זה המטרה שלי. מה זה תכנון פיננסי? ממש חצי דקה. תכנון פיננסי זה תחום די חדש בעולם, משהו כמו 20 שנה, בישראל בעשור האחרון נכנסו מתכנתים, פיננסים עם בעלי רישיון, מה שנקרא, מתעסקים כמעט בכל הפן הכלכלי שעוטף את המשפחה ולפעמים גם את העסקים. ככה נראות פירמידה שלראייתי, עוד פעם, כל אחד מסתכל קצת על העולם הפיננסי בצורה אחרת, אבל לראייתי, ככה בנוי כמו פירמידת הצרכים של מאסלו, אני מניח שרובכם יודעים על מה אני מדבר, גם ככה נראה ניהול כסף בסיסי לכל אחד ואחד מאיתנו פה, אין אחת, יש לנו פה נשים, רק גברים, לכל אחד ואחד מאיתנו פה. אז בחלק התחתון של הפירמידה זה תזרים מזומנים וצרכים בסיסיים, אוקיי? זאת אומרת, כל אחד מאיתנו מנהל פה משק בית, לא משנה אם אתה נשוי, גרוש, אלמן, יש ילדים, אין ילדים, אבל כל אחד מתעסק בפן הכלכלי של ניהול משק בית, שזה לא שונה מניהול של עסק, שלא תתבלבלו. רותם, זהו, יפה. קצת על ניהול תזרים מזומנים וצרכים בסיסיים. תראו, הבסיס של התקדמות כלכלית בחיים היא לדעת לנהל את העסק הזה. אם אתם לא מנהלים את העסק הזה אצלכם בבית,